במהלך הדגמה של פרויקט Business and Stage, סדרת הכשרות חווייתית מבית ציוני אמריקה, השחקנים אלון נוימן ודרור קרן הציגו מספר תרגילי איתור שמשמשים אותנו בסדנת אימפרוביזציה בשירות הארגון. השחקן אלון נוימן ינפץ לכם 2 או 3 מיתוסים שנוגעים בגמישות מחשבתית ויצירתיות. אני לא יצירתי. אני לא בן אדם יצירתי, אני עובד בעבודה שאני לימדו אותי איך לעבוד בה, ואני לא יצירתי, אני לא אומן. זה המיתוס מספר 1 שאנחנו רוצים לנפץ. המיתוס השני הוא שככל שאני יודע יותר, ככל שיש לי הרבה יותר כלים, ושאני חושב שהם עובדים בשבילי, באיזשהו שלב הכלים האלה מפסיקים לעבוד מכיוון שאחד הם נשחקים. אם אנחנו לא מספיק גמישים ולא מספיק בהקשבה ולא מספיק פתוחים, אנחנו נכנסים לסטטיסטיקה. בדיוק. כן? בגללך לא ישן שבוע. כן? בגללך אני קמתי ב-6 בבוקר. מהר. כן? בגללך הלכתי ללמוד תיאטרון. כן? כן? ובגללך גם נראה, הייתה שואה. שים פה. זה קצת כואב אותי. סטופ. אני תפוס לגמרי. אמרתי לך, היא מלמעלה, אתה מלמעלה, אתה מעקש. הסדנה ממחישה שכלים מעולם התיאטרון והמשחק יכולים לשחרר מעכבות ומחשיבה מקובעת, ומסייעים להטמיע גמישות מחשבתית. אם גם אתם רוצים עובדים חדשניים, זו הסדנה עבורכם. השאירו את הפרטים למטה ונחזור אליכם בהקדם.